במזמור סמך בתהילים, אז דוד מדבר על הקרבות שיש לו, קרבות קשים שהיה לו עם ארם נהריים. הוא מתאר מציאות מאוד מאוד מורכבת. הוא מתאר מציאות שאני אקרא אותה קצת: אלוהים זנחתנו, פרצתנו, ענפת, תשובב לנו. ירעשת ארץ, פצמת, רפה שבריה כמעט. הראית עמך קשה, השקיטנו יין תרעלה. מציאות מורכבת מאוד. הזעקה הזאת, אלוהים זנחתנו, רצתנו, מציאות של קרבות קשים, שמרגיש דוד המלך, אלוהים זנחת אותנו. ירעשת ארץ. וכבר בתוך הדברים, אומר דוד, נתת לי איך הנס להתנוסס. יש פה משהו שבא לרומם אותנו. להעלות אותנו למציאות חדשה, למציאות אחרת. זה מה שדוד מרגיש וחש. אבל ממשיך המזמור, ועוד בדברים מורכבים מסובכים, ובלקראת סוף המזמור, הלא אתה אלוקים זנחתנו, ולא תצא באלוקים בצבאותינו. ככה לקראת סוף המזמור. ואז אומר דוד, אבל לנו עזרת מצר ושם תשועת האדם. אין על מי לסמוך. אין על מי לסמוך. מאיפה? שם תשועת האדם. לסמוך על האדם, לסמוך על הכוחות, לסמוך על החכמים, לסמוך על המצביעים, על החיילים, על יואב שר הצבא. אין על מי לסמוך. שם תשועת האדם. ואז מסיים דוד, באלוקים נעשה חיל והוא יבוס צרינו. קודם כל הביטוי יבוס צרינו, מסבירים הפרשנים, זה יחסל אותם צורה חריפה ביותר. הוא יבוס צרינו. באלוקים נעשה חיל. מה כוונת הפסוק באלוקים נעשה חיל, שבו אחרי שהוא הציף מציאות מאוד קשה, ושם תשועת האדם, הקדוש ברוך הוא זנחת אותנו, ואז באלוקים נעשה חיל. אז הפירוש הפשוט, וכך מסביר המצודות, ועוד הסבירו פה כך, באלוקים נעשה חיל, הכוונה בעזרת אלוקים. דהיינו, לפני כן אמר, שב תשועת האדם. אי אפשר לסמוך על האדם, באלוקים נעשה חיל. כשאנחנו באים ואומרים, בכוחי ועוצם ידי, אנחנו נעשה את החיל, אנחנו נעשה ככה, לא נצליח. איך נצליח? איך ננצח? באלוקים נעשה חיל, הכוונה בעזרת אלוקים. אנחנו יודעים שריבונו של עולם, בלי לבקש את עזרתו של ריבונו של עולם, בלי לבקש את עשייתא דשמיא, לא נצליח, אנחנו בכוחנו לבד. וזה ודאי פירוש אמת. אבל אפשר אולי לפרש עוד פירוש, ויש משמעות במדרש לדבר הזה. באלוקים נעשה חיל והוא יבוס צרינו. כשאתה מסביר לפי הפירוש הקודם, אז אנחנו עושים את המלחמה שלנו, ואנחנו עושים אותה בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא עוזר לנו, ולא אנחנו לבד בכוחנו, בתשועת האדם. אבל פה עכשיו פירוש נוסף אולי אפשר להסביר. באלוקים נעשה חיל, אנחנו עושים את מלחמתו של אלוקים. החיל שאנחנו עושים זה מלחמת ריבונו של עולם. את מלחמת ריבונו של עולם אנחנו נלחמים. אנחנו מוסיפים על פמה לשמנה, לא את כבודנו, לא את המלחמה שלנו, אלא מלחמת על ייחוד השם עושה מלחמה, כמו שאומר הרמב"ם. אנחנו קראנו בפרשה האחרונה, ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. ויוותר יעקב עד עלות השחר, עד עלות הגאולה, ויוותר יעקב לבדו, הוא נאבק מאבק איתנים. אבל צריך לשים לב, עם מי הוא נאבק? מה הפגישה הראשונה של יעקב עם עשיו? לא, הוא לא פוגש את עשיו. הוא לא פוגש את עשיו הבשרי, הגשמי, אלא הוא פוגש קודם את צרו של עשיו. מהו מלחמה? המלחמה היא על הרוח, המלחמה היא על ריבונו של עולם, המלחמה היא עם שקם והוא מלא חסד וטוב טוב אלוקי יש לו. על מה הוא נלחם? מה המלחמה שלו? זה מלחמה נגד המלחמות, זה מלחמה נגד הרשעה, זה מלחמה על המוסר, זה מלחמה על הטוב, זה מלחמה על הצדק, זה מלחמה על ריבונו של עולם. ריבונו של עולם חוזר עם כל פעם לידילי, הוא מעלה את גואלת ישראל, גואלת עמו ישראל, זה גאולת ריבונו של עולם, זה גאולת העולם כולו. כמה טוב, כמה חסד, כמה מוסר יש במלחמה שיבוס צרינו, כי לא נלחמים אנחנו מלחמותינו, אלא מלחמותינו, ודאי מלחמותינו, היא מלחמת ריבונו של עולם. באלוקים נעשה חיל, והוא יבוס צרינו בעזרת השם, כמו שדוד המלך מתפלל, כאז כן אתה, כך נקום ויתברר לנו יותר ויותר שעל ריבונו של עולם אנחנו נלחמים, ועל ייחוד השם אנחנו נלחמים, ובזה אנחנו מוסיפים על פמה לשמנה את הטוב, את החסד, את המוסר, את הצדק, את האלוקי,
ובאלוקים נעשה חיל, ובעזרת השם הוא יבוא שרנו וייתן ברכה והצלחה לכל הלוחמים, כי באמת זה באמת הנשמה, אי אפשר לתת ביאור אחר למה שמתרחש, כי רואים התעוררות נשמתית, ניסו לטמטם אותנו ולבזות אותנו ולפריד אותנו ולהשפיל אותנו, ופתאום אנחנו רואים התעוררות נשמתית. מה זה? זה באלוקים נעשה חיל. המלחמה שלנו הנשמה נלחמת, ואז בעוצמה ובגבורה ובגוף, וכמו שצריך לעשות מלחמות ובמקצועיות, אבל נדע תמיד מהו הנשמה שמובילה את הכל, ואת זה צריך לברר ולהתברר, שבאלוקים נעשה חיל והוא יבוס שרנו בעזרת השם.